בוקר טוב לכולם, שבוע טוב, שנה טובה וחתימה טובה לכולם. תודה שהצטרפתם אליי. היום יום ראשון, ה-16 לספטמבר 2018, ואנחנו עם הסקירה השבועית על מניות נבחרות מישראל. בואו נעבור מיד אל תוכנת ג'קבר אלרט ודוח חוזק ועוצמת מניות. על המסך אנחנו רואים את תוכנת המנויים ג'קבר אלרט, בעזרתה אני יכול לפתוח את אחד מהקבצים ששייכים לתוך חוזק ועוצמת מניות. אני אבחר את התאריך של היום, ה-16 לחודש, קובץ ישראל יומי, אישור, וקיבלתי כאן 452 מניות. אלו למעשה כל המניות שנמצאות בבסיס הנתונים של רויטרס בתוכנת מטאסטוק. לכן גם מניות שאין להן בכלל סחירות יופיעו כאן בדוח הזה. לכן כל מניה שאני ארצה לרכוש דרך הדוח הזה, אני תמיד אבדוק מהו מחזור המסחר הממוצע היומי של המניה. אם אני אמיין כאן לפי ווליום אברג' נוכל לראות שאלו מניות שאין להן בכלל סחירות, ומניות עם 700 שח סחירות וככה הלאה. ואם אני גורר את המעלית כאן עד לאמצע, אנחנו נראה שאלו כבר מניות מהאזור של 100,000 שח ומעלה. מומלץ לעבוד על מניות עם מחזורי מסחר גדולים. ככל שהמחזור גדול יותר, ככה הסיכוי שהשיטה תעבוד הוא גבוה יותר. לכן, אם אתם רוצים לעבוד על מניות מישראל, אל תתעסקו עם מניות דלות סחירות. אנחנו נעבור אל האסטרטגיה הראשונה, אסטרטגיית TOT, אסטרטגיה שפועלת על מניות בקיצון. יש לנו כאן 8 מניות, לא כל המניות האלה, אלו מניות למסחר. אם נמיין לפי ווליום אברג' נוכל לראות שיש לנו פה 4 מניות. המניות הם דקסיה ישראל, שנרכשה בשבוע שעבר, נכנסה מיד לקיצון, סביר להניח שזה בגלל איזשהו גאפ. יש לנו פה את רציו אנרגיה, אדיקה סטייל, יעקובי ועוד כל מיני שמות שכנראה מופיעים במניות היתר. בואו נפתח את 4 המניות ונסתכל עליהן. המניה הראשונה, מניית שנאפ, אנחנו רואים שזאת מניה שלא מתאימה, הייתה בכיוון של עלייה, הגיעה כאן ירידה מאוד מאוד חדה שלמעשה כופפה כאן את הרצועות כלפי מטה, העבירה את המניה ממצב של אוברבוט אקסטרים למצב של אוברסולד אקסטרים, אבל היא עשתה את זה תוך 4 ימים, לכן מניה כזאת אני פוסל אותה על הסף. בואו נסגור אותה, נעבור אל המניה הבאה. המניה הבאה כבר אנחנו רואים לפי צורת הנרות שזאת מניה שהיא עם מעט מאוד עסקאות, יכול להיות שהיא עומדת בקריטריון של מעל 100,000 שח ממוצע יומי, אבל זאת לא מניה שבאמת אפשר לסחור עליה, זאת מניית אדיקה סטייל. נסגור אותה. והמניה הבאה, מניית רציו, אנחנו רואים שרציו אכן הגיע ביום חמישי האחרון למצב של TOT, התחילה ממצב של אוברסולד אקסטרים עד מצב של אוברבוט אקסטרים, היא עשתה את זה מהר מדי, לכן סביר להניח שהסטופ כאן הוא די גדול. בואו נסתכל מה הסטופ של רציו, נוכל לראות שהסטופ שלה הוא 5.5%, וצריך לקחת את זה כמובן בחשבון. כאשר אנחנו ממקמים את הסטופ, הסטופ חייב להיות עם 5.5%, לכן אם הסטופ הוא גדול, סכום ההשקעה צריך להיות מן הסתם קטן יותר. ככל שהסטופ קטן יותר, סכום ההשקעה יהיה גדול יותר, עד הסכום המקסימלי שאומר לא יותר מאשר 10% מסך כל ההשקעה שלכם. אז אם אנחנו חוזרים לרציו, אנחנו רואים שלא רק שרציו נכנסה ל-TOT, אלא היא גם יצרה כאן תקרה כפולה, או קרוב מאוד לתקרה כפולה. לכן רציו צפויה היום במהלך המסחר לעשות את תפנית הפרסה שלה. לנו זה לא עוזר. מדוע? כי מדובר כאן על מניה שהיא מיועדת לשורט, ומאחר ואין פקודה כזאת שורט בבורסה הישראלית, למרבית האנשים זה לא מדבר. יש כמובן אפשרות לעשות שורט דרך מערכות מסחר צד שלישי, כדוגמת טרדואן, אבל גם לא על כל המניות ניתן לעשות שורט. לכן מהבחינה הזאת אנחנו נופלים בהרבה מהמסחר בארצות הברית, שם אני יכול לסחור בכל כיוון מתי שאני רוצה. בואו נסתכל על המניה הבאה. המניה הבאה, מניית דיקסה ישראל, דיקסה ישראל שנרכשה שבוע שעבר. אנחנו רואים כאן את הגאפ הגדול הזה, ומכיוון שאחד הכללים לפסילת מניה ל-TOT הוא גאפ,
אז כמובן שהמניה הזאת נפסדת. זהו, אז אלו היום מניות ל-TOT, ואנחנו עוברים מיד אל האסטרטגיה הבאה, אסטרטגיה G-Enter, אסטרטגיה שמתאימה למעשה למסחר סווינג, וזו האסטרטגיה שפועלת עם כיוון המגמה, הכוונה היא כמובן למגמה השלטת, בעוד ש-TOT זהו מסחר כנגד המגמה ונועד לטווח מאוד מאוד קצר של מספר ימים מועט, הרי בסווינג אנחנו מנסים להתחבר אל המגמה השלטת ולרכב עליה ככל שניתן. יש לנו כאן שלוש מניות, מתוכן שתי מניות אלו מניות מתאימות. הראשונה זה אפגול והשנייה זה אליו מדיקל. אם אני מסתכל כאן על הג'י אנטר, הראשונה היא מניה ללונג, השנייה היא מניה לשורט. מכיוון שאני לא יכול לעשות שורט, אז אני במילא לא אסתכל עליה. בואו נסתכל על אפגול. זוהי מניית אפגול עם שלושת הממדים שלה, גרף יומי, שבועי וחודשי. אנחנו רואים על הממדים הגדולים שהמניה עברה בתקופה האחרונה למגמה יורדת, ובחודשים האחרונים, כמו שאנחנו רואים, היא די מדשדשת. הקריטריון הראשון שאני בודק כדי שמניה תעמוד אצלי או תאושר ל-G-Enter, הוא האם על הגרף היומי, מה זרימת הכסף, ההתנהלות שבין הקונים לבין המוכרים, אכן מאשרת שמדובר על מניה שמתחילה לייצר לנו איזושהי מגמת עלייה. אם אני מסתכל על הגרף היומי, אני מיד רואה שביום המסחר האחרון היה לנו כאן מחזור ענק בירידה, מה שלמעשה מבטל כאן כרגע את התאימות בין מזומת הכסף לגרף המחירים. אם אני אגדיל את זה ונתקרב, הסיבה שקיבלנו את המניה הזאת ל-G-Enter היא הסיבה הזאת שכאן. הרמה הזאת הייתה רמה שבה התודעה הפכה כאן באפגול על הגרף היומי לתודעה של לונג. המניה יורדת מתחת לרמה הזאת, אבל מיד חוזרת ומאשרת אותה שוב פעם כרמת תמיכה. כמובן שעד למחזור הגבוה הזה שכאן, הייתה תאימות בין מעצמת הכסף לגרף המחירים, ובדרך כלל אם יש לנו מחזור אחד ללא המשכיות, אני נוטה לוותר על המחזור הזה ולא לקחת אותו בחשבון, כמו שאנחנו רואים במקומות האלו. היה מחזור גבוה, אבל מיד לאחר מכן זה חזר לסורו. זאת אומרת, יכול להיות שגם הפעם זה יקרה, אבל אני לא יודע, כי אין לי את היום הבא. זאת אומרת, אין לי את יום המסחר הנוכחי כדי לדעת מה קורה כאן מבחינת המסחר, והאם אפגול חוזרת להתנהלות הטבעית שלה. בואו נניח שמצלמת הכסף אכן בסדר, הוא אכן תואם. בואו נמשיך הלאה ונראה האם יש טעם בכלל להיכנס לאפגול. אז קודם כל אנחנו רואים שאפגול עובר כאן איזשהו תהליך. יש לנו פה איזושהי רמת C, הרמה הזאת שכאן 405, ומתחת יש לנו איזושהי רמת תמיכה, האזור הזה שכאן, האזור של 360, והיא מתנהלת כאן בדשדוש, מייצרת כאן איזשהו תהליך. לכן אם אפגול חוזרת למגמת העלייה שלה, המרחק בין רמת 390 לערך לרמת 405 הוא לא גדול, לכן אני הייתי ממתין ומחכה לראות האם אפגול תפרוץ את הרמה הזאת בטרם אני אשקול כניסה לתוך המניה הזאת. במידה והיא אכן תפרוץ, אז יש לנו כבר איזשהו יעד למניה, היעד שעומד על האזור של 440 אגורות, 4 שקלים ו-40 אגורות למניה. שימו לב גם שהרמה הזאת, 405, 410, היא רמה מאוד חשובה. ברגע שאפגול שברה את הרמה הזאת במרץ 2018, היא נכנסה כאן לתודעה של שורט. אנחנו רואים פה איזושהי חזרה לבדיקת הרמה הזאת כ-G-Enter שלילי. אומנם היא הצליחה לפרוץ את הרמה, אבל מיד חזרה וסגרה מתחת לרמה הזאת. לכן הרמה הזאת יש לה משמעות להמשך הדרך, ופריצתה כלפי מעלה בהחלט יכולה לסמן איזשהו שינוי באפגול. בואו נעבור אל האסטרטגיה הבאה, סאפורט. סאפורט משמש מבחינתי כמחסן מניות שאני מוצא בו כל מיני מציאות. יש לנו פה 12 מניות, כמובן שלא כולן מתאימות. הסאפורט בהגדרה שלו מורכב משני קריטריונים. הקריטריון הראשון, המניה חייבת להיות באיזשהו מצב של קיצון, או אוברסולד או אוברבוט, ואנחנו רואים שזה אכן כך. והקריטריון השני, שהמניה נמצאת כעת באיזושהי תמיכה או התנגדות, דהיינו רצפה כפולה או תקרה כפולה. אם אנחנו ממיינים פה לפי ה-Volume Average,
אז יש לנו פה כמה מניות, יש לנו פה את אורמט, ויש לנו פה את אלון חץ, ויש לנו פה את IDI פיתוח וביק ואיתמר מדיקל. כל המניות האלה בלי יוצא מן הכלל אלו מניות שלמעשה נמצאות כעת באיזושהי נקודה או איזשהו צומת דרכים מאוד חשוב. אם אני מסתכל על אורמט, אז אני רואה שבאורמט אנחנו מדברים על תקרה כפולה. זאת אומרת, אני פה אמור לעשות שורט על המניה. כנל באלון יחץ. IDI Insurance זה לונג. מכיוון שלונג אני כן יכול לעשות, אנחנו נבדוק את המניה הזאת. בואו נפתח את המניות ונסתכל עליהן. אולי נמצא שם איזה מניה אחת שהיא מציעה. המניה הראשונה, אלמור אלקטרוניקה. אנחנו קוראים שוב פעם שזאת מניה שהיא יחסית דלת עסקאות, ולכן אנחנו רואים פה את המבנה הזה. אנחנו מיד פוסלים מניה כזאת. המניה הבאה, איתמר מדיקל. אז כמו שאנחנו רואים, איתמר כן מגיע כאן לתקרה כפולה, בד בבד עם כניסה למצב של קיצון. זה לא בכך שהמניה לא תפרוץ. שימו לב, זה לא TOT, זה דומה ל-TOT, אבל זה לא TOT, מכיוון שב-TOT המצב של הקיצון הוא חייב להיות אקסטרים, ולכן גם ההסתברות שאנחנו נראה מכאן היפוך כלפי מטה הוא גבוה. פה באיתמר היא עדיין יכולה להמשיך לפרוץ, אנחנו רק מסתמכים על כך שהגיעה כאן איזושהי תקרה כפולה, מה שיכול לתת חיזוק שאולי תעשה מפה איזושהי פניית פרסה. בכל מקרה, אנחנו לא יכולים לעשות שורט, לכן המניה הזאת אין לי מה לעשות איתה. בואו נעבור הלאה. זאת גם מניה שאמורה להיות לשורט, יצרה כאן גם כן תקרה כפולה. פה במקרה הזה אנחנו אכן רואים שהיא גם נמצאת במצב של אוברבוט אקסטרים, לכן הצפי שהיא תעשה פניית פרסה כלפי מטה. עדיין זאת מניה לשורט, לא מתאימה למסחר אצלם. המניה הבאה, ביק, כנל, אותו סיפור, תקרה כפולה ביחד עם קיצון, שוב פעם אין לי מה לעשות איתה מהבחינה של שורט. אם אני מסתכל מבחינת לונג, אז אנחנו מבינים שהפוטנציאל פה להמשך הוא לא גדול במיוחד. והמניה הבאה היא מניה שמיועדת ללונג, אז בואו נסתכל. זאת מניית IDI Insurance, IDI ביטוח, וכמו שאנחנו רואים, היא הגיעה כאן לאיזושהי רמת תמיכה באזור הזה שכאן, בד בבד עם כניסה למצב של קיצון. אם אני מסתכל על מעצמת הכסף, הוא נראה מצוין לעומת גרף המחירים, זאת אומרת הוא נראה יותר חזק מאשר גרף המחירים. אם ניקח את זה קצת אחורנית, אז אנחנו רואים בהחלט שיש לנו פה רמה סופר חשובה. בואו נראה את זה על שלושת הממדים, ואני יכול כאן לסמן את הרמה הזאת, הרמה שהמניה נמצאת בה כעת, האזור של ה-21,000. זאת אומרת, אם אני מחפש מציאות, זאת אמורה להיות מציאה, ולמה? מניית IDI ביטוח מגיעה ל-G-Enter על הגרף החודשי, כאשר בכל הממדים אנחנו רואים שה-OBOS נמצא למטה, אמנם בשבועי ובחודשי עדיין לא בקיצון, אבל קרוב מאוד, וביומי היא כבר נמצאת בקיצון. מצד שני, אנחנו רואים שמעצמת הכסף דווקא מראה יותר כניסה של כספים, או נהפוך, אנחנו לא רואים יציאה של כספים בעת הירידה של המניה. לכן, IDI היא בהחלט מניה למעקב בנקודה שהיא נמצאת בה כרגע. בואו נסגור את IDI, והמניה הבאה, אלון יחץ. אלון יחץ, אותו סיפור בדיוק, מניה שמיועדת לשורט, אין לי כרגע מה לעשות איתה, אני סוגר. וגם מניית אורמט, מניה שמיועדת לשורט. אורמט היא מסחרת גם בחול, אז אפשר לבדוק אותה כמובן בארצות הברית ולראות האם המצב הוא זהה, ולפי זה כמובן לקבל את ההחלטה, כי בחול אני יכול לעשות שורט בלי בעיה. נסגור גם את זה, זהו. אז המניה היחידה שמצאתי כאן במחסן המציאות היא מניית IDI ביטוח. עכשיו בואו נעיף מבט על האסטרטגיה הרביעית, אסטרטגיית איצ'ימוקו. לשם כך ניכנס כאן לקובץ חדש, הקובץ הזה נמצא בנפרד. אם נסתכל נוכל לראות כאן טבלת מניות ישראל שיטת איצ'ימוקו, נפתח אותה ולמעשה אנחנו מקבלים כאן 61 מניות. מה שחשוב לי, אלו מניות למעשה שמיועדות ללונג ועברו איזושהי דרך עד שכל הפרמטרים אושרו או אישרו את המניה למעשה ללונג.
אני קודם כל מחפש את הציון הגבוה ביותר, שהוא למעשה 6 למניות ללונג ומינוס 6 למניות לשורט. אם אני מעיין כאן, אנחנו נקבל כאן כמה מניות שעם ציון 6. יש לנו פה את אפריקה נכסים, יש לנו פה את עמות השקעות, יש לנו כאן את אביב, יש לנו פה את גילת לוויינים, יש לנו פה כמה מניות שעברו למעשה את כל האישורים הנדרשים, ולמעשה זה 6 אינדיקטורים שאישרו שהמניה כרגע היא מניה מאוד חזקה. הסבר לגבי כל הסיגנלים שאנחנו רואים כאן אפשר למצוא בקורס הדיגיטלי שקיבלתם, יש שם פרק על הנושא של שיטת צ'ימוקו, שעתיים הסבר על השיטה הזאת. בואו נסתכל, או בואו ניקח כדוגמה שתי מניות, ניקח את אפריקה וניקח את עמות, ואני מדגיש אלו מניות שכבר עברו כברת דרך מבחינת הלונג. בואו נסתכל עליהן. המניה הראשונה, מניית עמות, אנחנו רואים פה באופן ברור מדוע המניה הזאת קיבלה למעשה את 6 הסיגנלים. אפשר לראות שהיא עלתה מעל הטיקנסן ומעל הקוג'נסן, נמצאת מעל הענן. אם אני רוצה לראות כאן את האקספרט קומנטרי, שאומר לי למעשה, או מציין לי על כל אחד מהסיגנלים, אנחנו רואים כאן שהכל מצוין במילה בוליש, זאת אומרת שיעורי. מבחינת השיטה הזאת, המניה קיבלה את כל האישורים. אנחנו רואים גם שהמניה לא נמצאת במצב של קיצון. בואו נראה את שלושת הממדים שלה. אז אפשר לראות שהמניה הייתה במגמת עלייה מאוד ארוכה, עשתה כאן אתנחתה של מספר חודשים, ה-OBOS ירד בשני הממדים הגדולים ממצב של אוברבוט למצב משוחרר לחלוטין, אפילו בשבועי הוא נכנס כאן איכשהו נגע במצב של אוברסולד, וכרגע כמו שאנחנו רואים המניה נמצאת או קרובה לרמה מאוד חשובה שלה, רמת 1940, היא לא רחוקה. ברגע שהמניה תחצה את הרמה הזאת, אנחנו מקבלים פה אישור מאוד מאוד חזק, לא רק על הגרף היומי, גם על הגרף השבועי. לכן עמות היא בהחלט מניה שכדאי לעקוב אחריה, וכדאי לראות מה קורה ברגע שהיא פורצת את רמת 1940. יש לנו אישור גם שיטת צ'ימוקו, יש לנו גם אישור מהבחינה הטכנית הרגילה של מעבר לתודעת לונג בטווח היותר גדול. סך הכל נראית לא רע בכלל, גם מבחינת התנהגות של מעצמת הכסף. אז זאת עמות. בואו נסתכל עכשיו על אפריקה. מניית אפריקה נכסים חזקה מאוד, אפשר לראות כאן את הפריצה, את הטיסה שלה פה בחלק האחרון, את ההגעה שלה למצב של אוברבוט והקיפול או התיקון של הימים האחרונים. עדיין למרות התיקון המניה מקבלת 6 סיגנלים חיוביים. אם נסתכל כאן על האקספרט קומנטרי, נוכל לראות שהכל פה בוליש, למרות שהמניה יורדת, כאשר היא מתקנת כרגע. בואו נסתכל על שלושת הממדים. אז אפשר לראות כאן את הרמה החשובה מאוד שלה, רמת ה-G-Enter החיובי, האזור של ה-9,000. זאת אומרת, אם המניה תגיע לאזור הזה, ואפשר לראות שביום האחרון היא הגיעה לרמה הזאת, רמת ה-9,000, אני אסמן אותה גם על הגרף היומי, כל האזור הזה שכאן. שימו לב איך נראה ה-OBV, מה תזרמת הכסף, רואים שבכל הירידה הזאת אין כמעט יציאה של כספים. אם אני אגדיל כאן ונתקדם, תוכלו לראות כאן את המחזורים הגדולים בעלייה, את המחזורים היחסית קטנים בירידה. סך הכל מניה שהיא כרגע מיועדת ל-G-Enter חיובי. אני הייתי אפילו מוריד את זה טיפה יותר למטה, דווקא לאזור של ה-8700 כאזור כניסה תחנה ללונג. אז אלו היו המניות מתוך המבחר של האסטרטגיות שנמצאות בתוך חוזק ועוצמת מניות. בואו נסתכל עכשיו על עוד שתי מניות נוספות שלא קשורות לדוח. המניה הראשונה היא מניית אלעל, הצגתי אותה כבר בחדר הלימוד האינטרנטי, אתם יכולים לראות זאת בסקירה על מדדים מישראל, חול, מטבעות ומניות. נמצאת שם סקירה די מעניינת על אלעל בהשוואה או ביחד עם מה שקורה לנפט. אז את אלעל אני לא אנתח כאן, אני כן רוצה להעלות לכאן את מניית החברה לישראל שאנחנו עוקבים אחריה.
מניית החברה לישראל שסקרת אותה גם בשבוע שעבר, ראינו שהמניה מגיעה אל הישורת האחרונה שלה, אפשר לראות את זה כאן בצורה מאוד מאוד ברורה, עשתה כאן תיקון על הגרף היומי, אם אני אתקדם, אפשר לראות כאן את התיקון שהיא עשתה, הוא לא מספיק כי המניה עדיין נמצאת בקיצון, לכן סביר שהיא כנראה אולי תגיע ותייצר כאן תקרה כפולה, אבל אין לה פוטנציאל כי היא כבר נמצאת למעשה במצב של קיצון, ומניות שנוטות להיות במצב של קיצון על הגרף היומי במשך זמן ממושך, אלו מניות שנמצאות בשיא האופטימיות, זאת אומרת בשיא כניסת האנשים האחרונים אל תוך המניה. אף אחד לא מצפה לראות את המניה הזאת מתרסקת פה למטה, כי היא ממש לא, כי המניה הזאת היא מניה חזקה. זה איזשהו תהליך שצריכה כעת לעבור באזור הזה שכאן, ולאחר מכן אנחנו נתחיל לראות לאט לאט כיצד יותר ויותר אנשים מבינים שהאזור הזה מבחינתם הוא האזור שבו החברה לישראל סיימה כרגע את מקטע העליות האחרון, אמורה לעשות איזשהו תיקון טכני שייקח מספר חודשים, ולאחר מכן מן הסתם לחזור אולי למגמת העלייה. אבל כרגע התהליך הוא בראשיתו, הסימן הראשון שאנחנו מקבלים לכך הוא כמובן דרך ה-OBOS שמצביע על כל הממדים שהמניה הזאת נמצאת בקיצון, ומרגע שהתהליך הזה יתחיל לחלחל פנימה, אז אולי אנחנו נתחיל לראות שינוי בגישה, שינוי כמובן בתנועה של המניה. בואו נסתכל עכשיו על מניית טאוור. מניית טאוור נמצאת למעשה בישורת האחרונה שלה, ואנחנו רואים זאת בצורה מאוד ברורה על הגרף החודשי, היא כבר נכנסה פה למצב של קיצון. לא רק זאת, על הגרף החודשי אנחנו רואים שהמניה חוזרת לנקודה מאוד מאוד משמעותית, הרמה הזאת של ה-7300, אפשר לראות שבשלושת החודשים האחרונים המניה נעצרת על הרמה הזאת, בודקת אותה כרמת התמיכה, כרמת G-Enter חיובי. אם אני מרים פה גם קו מגמה עולה בצורה הזאת, אפשר לראות שאכן המניה הזאת מגיעה כעת לא רק לרמת תמיכה אופקית, אלא גם לרמת תמיכה שנובעת מקו מגמה עולה. לכן אני מניח שטאוור נמצאת בחלק האחרון של הירידות, עכשיו היא תתחיל בתהליך של מסע מחודש, מסע של עליות, זה יכול כמובן לקחת עוד זמן עד שאנחנו נראה איתות מסודר על הגרף, עדיין אנחנו לא רואים, גם לא בגרף היומי אפשר לראות שסך הכל המניה נמצאת במגמת ירידה מאוד מובהקת, גם פה הסימן הראשון שאנחנו יכולים לראות הוא רק דרך ה-OBOS, ומן הסתם גם הנושא הזה כאן על הגרף החודשי, ה-G-Enter המאוד מאוד ברור שיש לנו כאן. אז אם אני מסכם לגבי המניה הזאת, טאוור עדיין לא נתנה לנו איזשהו איתות חיובי על הגרף היומי, היא נתנה איתות חיובי כמובן על הגרף החודשי מכיוון שהגיע כאן ל-G-Enter. שימו לב שמזמת הכסף עדיין לא מראה כניסה של כספים, עדיין לא מראה חטבת קניות, והאיתות הראשון שאנחנו נראה על הגרף היומי צריך להיות רק בעלייה של המניה מעל האזור הזה של 8,181 שקלים למניה. אם אנחנו נראה את הפריצה הזאת ביחד עם כניסה של כספים, נדע שטאוור מתחילה את המסע שלה בדיוק כמו שאל על הייתה לפני 3 או 4 חודשים. זהו, עד כאן הסקירה על מניות מישראל. מחר תקבלו את הסקירה על מניות מארצות הברית. אם אתם לא מנויים ואתם רוצים לראות את הסקירות האלה בזמן הפרסום שלהם בימים ראשון ושני, אתם מוזמנים כמובן להירשם לחודש ניסיון בכתובת שמופיעה כעת על המסך, ולא רק זאת, אלא לבדוק גם את המניות שנמצאות בתיק שלכם, האם הם הגיעו לישורת האחרונה, האם המניות האלה הגיעו לאיזשהו מצב של קיצון, וכל זאת דרך דוח חוזק ועוצמת מניות שאתם מקבלים כמובן בכל יום. תודה רבה לכם ולהתראות.